אני סברינה, אני מנהלת של החנות כיכך המוזיקה שנמצאת במרכז העיר בירושלים. בחנות תוכלו למצוא הרבה דברים, מתנות, מסקרות, מיניאטורות, DVD, CD, הכל בקשר למוזיקה. המטרה של כיכך המוזיקה היא לחבר את העם היהודי למוזיקה שניגנו הלוויים בבית המקדש. אם אתם אוהבים מוזיקה, אם אתם מוזיקאים, יש הרבה דברים מיוחדים בחנות שאתם יכולים למצוא, אז אני מזמינה אתכם לבוא לבקר אותנו בחנות.